ערב טוב, איזה חוצפה מצידי לבוא האחרון וגם לדבר בין הראשונים. אז ראשית, האמת שעד לפני שעה וחצי לא ידעתי שאני אשתתף באירוע הזה. תמדתי, עשיתי כל מה שיכלתי כדי להיות פה, וחשוב מאוד האירוע הזה. מכובדיי כולם, אני אמנה את כולם, זמן הדברים שאני אשא ייגמר, אז רק אומר ש... אתחיל ואומר שהיום הזה, מה שמלכה עושה, דוקטור מלכה עושה, היא בעצם לא עושה את זה בפעם הראשונה, היא עשתה את זה עוד כשאנחנו היינו חדשים, לדעתי בשנות ה-90 יחד, בשנות ה-80, סליחה, מחילה. כן. תראו, אני איך אני אגיד את מה שאתם הולכים לראות. קודם כל, לצערי הרב, החברה הישראלית והעם היהודי בכללותו לא מכיר את הסיפור של ביתא ישראל בכלל. ואני אומר בכלל משום שהמדינה מספרת את סיפור העלייה דרך המשקפיים שלה ודרך הסיפורי העלייה של אלה שעשו את העלייה הראשונה בעצם בשנות ה-80, בשנות ה-90. הסיפור שלנו לא מתחיל בשנות ה-80 ולא בשנות ה-90. זאת אומרת, אתם נכנסתם לקראת סוף הסרט. אם הייתם נכנסים בתחילתו של הסרט, הייתם רואים גם מתי את הסצנה הראשונה. הסצנה הראשונה שלנו עוד מתחילה מבית ראשון פה. וכך שהסיפור שלנו צריך להיות מסופר, צריך לשאול שאלה למה לנו קראו ביתא ישראל כאשר לכל העולם קראו יהודים. שאלה לגיטימית לחלוטין בהיסטוריה. וכשנתחיל מן השאלה הזו, אז נקבל צוהר גדול מאוד. ושם נתחיל להבין, ולא בסיפורי הצלה. אני אחבר את זה בשלושה חודשים האחרונים שאני מתעסק בו, בנושא של פעילות בזכויות האדם וחופש, בנושא של ביטול התו הירוק. אני לא נכנס אתכם לסיפור של קורונה, אבל מאיפה זה הגיע אליי? אני הגעתי ממדינה חופשית, הכי חופשית בעולם. מדינה ותרבות שלא ידע שלטון זר בשום מדינה ושום מצב. קולוניאליזם, עוד ברומא, האימפריה הרומאית, ניסו לכבוש את אתיופיה עוד ממצרים, ועד האנגלים, ועד הברית, ועד האיטלקים, זה עם שלא נכבש אף פעם. אז ביתא ישראל שאתם רואים פה היום, הם אנשים חופשיים שנולדו חופשיים וחיו כחופש. זה שהיום אנחנו נאבקים לזכויות אדם שלנו ב-30 השנים האחרונות, זה מין תגובה טבעית של אדם שמעולם לא שלטו בו, ואומרים לו היום אתה לא עושה את זה, אתה פחות שווה. והדבר הראשון שהוא עושה זה להשיב מלחמה. וזה משהו שגם יכול להסביר להמון אנשים למה בני הקהילה האתיופית כל הזמן ב-30 השנים האחרונות הם ברחובות. זה לא כי הם מרגישים מדוקים, הם פשוט זר להם המאבק הזה של מעמדת נחיתות. ולכן הסיפור של ביתא ישראל הוא סיפור אחר לחלוטין ממה שרוב הישראלים מכירים. ובתקופה כל כך קצרה הקהילה הזו צמצמה פערים של 3,000 שנה ב-30 שנה. והקבוצה הזו שאתם גם תראו הם מהאליטה שבאליטה בתוך אתיופיה, טוויאן, בסרט שאתם תראו אותם. בשנות ה-90 במעבר, במלחמה בין המורדים למנגיסטו, היה ראש ממשלת מעבר זמני. באתיופיה. ראש ממשלת המעבר הזמני באתיופיה בשנות ה-90 היה יהודי שהוא בן הקהילה הזאת טוויאן. כל מלך שהיה באתיופיה, ממנילק הראשון עד היילה סלאסה, לא יכל לחלום על המלוכה אם הוא לא יכל להוכיח אילן יוחסין עד בית דוד. זאת אומרת שהוא צריך להוכיח שהוא מביתא ישראל. אז מה שאני רוצה להגיד לסיום,
שיש לכם פה בישראל קהילה עוצמתית ענפה שבתמימות התום והנאיביות במובן החיובי, כדרך חינוך, הגיענו לארץ, התפרש כחולשה, כמשהו שלילי. ואם לפי התוכניות של אבותינו, אנחנו היינו עולים לראשונה לארץ ישראל להקים את המדינה, החברה הישראלית מבחינת הערכים שלה היו נראים אחרת. אנחנו תכננו לעלות לראשונה לארץ ישראל. כשאבא מהרי הוביל את המסע הראשון ב-1862, חוזה המדינה בנימין זאב הרצל היה בן שנתיים. אז אלה סיפורים שלא יודעים עליהם. אבל מה כן מבליטים? את הגזענות בין שוטר לנער, את שפיכות תרומות הדם, את זה שלא רוצים פתאום להזכיר לזוגות צעירים יוצאי אתיופיה, שזה הצהוב והלא מעניין. ואני אסיים שניר, יש לי שליחות גדולה מאוד בעיניי, היא להביא את התרבות של ביתא ישראל לקדמת הבמה, כמעט בכל פעולה שאני עושה, ומשום שאני חושב שזה הדבר הכי חשוב. ומה שעושים פה כאן, דוקטור שרון שלום, עם הקתדרה לחקר ביתא ישראל, צריך לתקן את זה, לא ליהדות אתיופיה, ביתא ישראל, ואני אגיד משום מה, אני לא ידעתי שאני יהודי, אבל אני ידעתי שאני ישראל. באתיופיה היינו ישראל, ביתא ישראל. ולכן אין שום סיבה שנמחק את העבר שלנו על מנת לצמצם לכאורה פערים. יש מקומות ששילוב זה ההפך. יש מקומות ששילוב זה מרים אותך. אבל יש מקומות שאתה חייב לשמור על האותנטיות, על הזהות שלך, על מנת שתהיה שווה בין שווים. אחרת זה כבר להיות ניצב בסיפור של אחרים. אז כל הכבוד ותודה רבה.